כמה שתהיו בריאים, כמה שנים נשואים. מי אמר? אני אומר לך מוזר קצת. אתם לא נשואים. מה, אתם סטוץ? הכרנו בטינדר. לא, אל תיתן. זה חמוד. חברים בתיקים. וואי, מהילדות ולא היה עוד מעשים טובים, עניינים קצת. היה זה חצי שנה. חצי שנה ואמרת מספיק, זהו, לא רוצה יותר. פתאום נהייתי דניאל דרייק, לא מצליחים להנח בינינו. היום אנחנו עושים גיבושון. רגע, כפרה, עכשיו יש חדשים, אני רוצה להשתתף בכוח. שנייה, כפרה, שנייה. היום אנחנו לעשות גיבושון לפני הבית אבות. גיבושון לפני הבית אבות? אז הוא הולך, אני... אתה הולך לבית אבות, וואו. וואו, אז נו, מה הבעיה לעשות את זה בבית אבות? הם יכולים שם להרביץ. ממה? היא צריכה לבחור אותם. היית צריכה לבחור, למה את בוחרת את המקום? אני אבחר לו, הוא הולך לבד. יום כבר מישהו אמר... כן, חבר'ה תלכו, זה חבר'ה כמובנים. יהיה נחמד לילדים שלך, כדי שהם יקבעו לזה בית אבות אותי. כן, נכון. מה זה? הוא אמר טיפ, חבר'ה, זה תהיה נחמד לילדים שלך, הם יקבעו לזה בית אבות תלך. זה נכון. הכי זול. הכי זול, כן. כל מקרה יבחרו את הכי זול, אל תהיה נחמד. להפך, תבזבז הכל, תהיה חר, תדאג רק לעצמך. נכון. ואחרי זה שישימו איפה שרוצים, במילא כבר לא יודעים מה קורה איתנו גם ככה. רצה לי להגיד את זה. לא, כן? אתה כזה שדואג או לא דואג? כזה לעצמו דואג. לעצמו, הנה, פתחה עכשיו. בגלל זה נפרדתי ממנו, מה קרה לך? חצי שנה היה לי מספיק. אתם בוחרים בית אבות של הביוקר, אני יזרקו אותי לבית אבות של האלה, את יודעת, של הכי גרוע, של הערבים שמרביצים, אני איפה? אני כבר מעכשיו לומד ללקק לערבים, לא לילדים כמו שאתם. ללקק כבר, אני כל היום, אנא בחבק, אין את החביבי, אין את החייתי, למה אלה יטפלו בי בסוף, מה אני יודע?